בפני הממשלה תוכנית מקפת לטיפול במסתנני העבודה הבלתי חוקיים. זו מכת מדינה. זו מכת מדינה בכל תחום שהוא, בכלכלה, בחברה, בתשתיות, ברווחה, בביטחון הפנים. אנחנו שומעים את הזעקות שעולות מיישובי וערי ישראל, ואנחנו חייבים לדאוג למדינה. אין לנו חובה לקבל מסתננים בלתי חוקיים. ואני מפריד את זה בין השאלה של טיפול בפליטים. המרכיב של הפליטים בזרם, בשיטפון האנושי הזה, הוא קטנטן, הוא מזערי, ואנחנו נמשיך לטפל בפליטים, פליטי חרב וכדומה.